תולדות מדינת ישראל. כתבה ריקי זקן. נחוץ לנו חיל, נחוץ לנו כוח, אבל החיל והכוח תלוי רק אם גם הרוח שלנו תהיה יותר טובה, יותר תאורה, יותר נאמנה, יותר נקייה מהרוח של כל העמים סביבנו. איש רוח אין לו סיפוק גדול יותר מאשר יצירה חלוצית, ואת זאת הוא מוצא רק בארץ. דוד בן גוריון. העם היהודי היה מפוזר בארצות הנחר. בארץ ישראל היהודים היו מיעוטי מספר. הבריטים שלטו, והכל הם החליטו. זו הייתה תקופה של מלחמות בין מעצמות וסכסוכים על שטחים. לעם היהודי לא היה פלך ולא שטח, וזה לא היה יכול להימשך כך. התאספו נציגי המדינות והקימו ארגון בשם האומות המאוחדות. חתמו חוזי שלום בין ארצות במטרה לנסות לשים קץ למלחמות, שביתת נשק והפסקת אש. האומות המאוחדות הכירו בזכות ההיסטורית של העם היהודי להקים מדינתו. וביום שישי, באייר תשח, 14 במאי 1948, התקיים טקס חגיגי בו הכריז דוד בן גוריון על הקמת מדינת ישראל. מאז ועד היום אנו חוגגים ביום זה את יום הולדת המדינה, את יום העצמאות.